כשהייתי ילדה, סבתי הייתה מראה לי את התמונה היחידה שהייתה לה באלבום מלפני המלחמה. אז היה רק סיפור אחד. הסיפור המדהים על איך אח של הפייפקה מת לפעמיים. תגידי לי מי לחפש? כולם חיפשנו. לא רואים חיים, אז הם מתים. היה ניסים שמישהו אחר כך צד. Das heißt doch der Peter Schwarz damals, der war hier. Von irgendwo her, ihr kommt von irgendwo. Das haben wir gewusst, ja. Aber das war für uns tabu. Otto, Peter und Bernd. This is 1950. Hm? 1944, they were enemies. אחרי שעברו את המשפחה שלו, איך הוא היה מסוגל לסלוח ונשאר שם? אני לא בסיבות שלו. הוא ידע שאם הוא ימצא את המשפחה שלו, יצטרך לבחור בין זו לזו. Do you think there is a chance that he didn't want to meet her after the war?